פירמידה. אז מה זה בעצם חברות פירמידה? השתמשתי במושג הזה כשדיברתי על אסלאם, ואני רוצה קצת לספר מה זה אומר. באופן כללי זה אומר שזה חברה שבנויה על היררכיה אחת, פחות או יותר, כשיש לך בעצם איזשהו שליט עליון שמחליט על הכל, בדרך כלל לא בהכרח, כי יכול להיות חברה פירמידה שהיא פחות מוצלחת, כלומר אין איזה שליט מוסכם, אבל יש פירמידות מפורקות שכל הזמן מנסות להתאחד או להפוך להיות פירמידה עולמית אחת. מה זה חברת פירמידה? חברת פירמידה זאת אומרת שהערך שלך נקבע על פי קו אחד, משהו יחיד. כלומר, לא לפי כמה איכויות, כי יכול להיות שבמקום אחד למשל, מבחינה חברתית, בהיררכיה, כשזה מגיע יכולת להבין שיטות ממשל, אתה נמצא בדרגה ה-X, אבל אם אתה עכשיו באים אליך בתור רופא, אז אתה נמצא הרבה יותר גבוה. עכשיו בחברות פירמידות, לא משנה מה אתה עושה, רופא, אח, מהנדס, אתה צריך להיות חלק מחמאס כדי שיהיה לך ערך, וככל שאתה יותר גבוה בדרגות של החמאס, ככה יש לך יותר ערך. לא לפי כמה שאתה יותר מומחה בקרדיולוגיה. הערך שלך נקבע על פי קו אחד, והקו הזה יכול להיות כמה טוב אתה נלחם נגד האויב הציוני, הקו הזה יכול להיות כמה אתה לבן בלונדיני, יפה, חכם, לא משנה מה, אבל באופן כללי זה לא באמת עובד ככה, בדרך כלל זה פשוט כמה אתה משרת איזושהי אידיאולוגיה, וכמה אתה חשוב בשביל שירות האידיאולוגיה הזאת, ולפי זה נקבעת ההיררכיה, וזו ההיררכיה היחידה שיש. הגברים הישראלים הכי חתיכים בעולם, תאמינו לי, אני יודעת, אבל מה שכן, יש כמה חסרונות פה. בשירות הצבאי למשל, קסדה כבדה, לחץ, לילות ללא שינה, ובנוסף לכך השמש הישראלית באמת חסרת רחמים. כל זה גורם לתהליך הזדקנות מהיר יותר, ועם הגנים היהודיים שקצת מסרזים תהליכים של נשירת שיער, אז בכלל. החלק הזה בסרטון בחסות LUV קליניק בכפר סבא. בעצם מה ש-LUV קליניק מציעים זה טיפולי PRP וגם טיפולי פנים לגברים שרוצים לראות במיטבם. אז מה זה בעצם PRP? טיפול מהפכני שמשתמש בפלזמה עשירה בתעשיות מהדם שלך כדי לעורר צמיחת שיער. האם PRP מתאים לך? קודם כל זה יחסית תהליך טבעי שמשתמש בחומרים מהגוף שלך ויש תוצאות אמיתיות. אני יכולה להעיד למשל של אח שלי זה מאוד עזר. והוא גם מדוגמן פה בסרטון. מרפאת LUV קליניק בכפר סבא מציעה 20% הנחה לחיילים ומשרתי מילואים, אז יאללה למה לחכות, כל הפרטים על המסך וגם בתיאור הסרטון. זה חברות שהן באופן כללי נוטות להיות לא מאוד בריות מכמה סיבות. אין שם תחרות, זה חברה שכל מי שנמצא בתחתית נרמס, ומי שנרמס בעצם צובר כעסים, דברים לא מנוהלים נכון, אין ביקורת. זה אחד הדברים יפים. אני רוצה לדבר שנייה פה על איזה ספר שהאמת עוד לא קראתי אותו, אבל יצא לי לשמוע את חיים ויינשטיין בשבת תרבות שהיה לנו בירושלים. אז הוא דיבר שם על הכישלון אטומי, הוא דיבר על הפרויקט הגרעין הגרמני, ובעצם מה שהוא אמר זה מצד אחד היה להם את כל מה שהיה צריך להיות כדי בעצם לפתח גרעין אטום הרבה לפני האמריקאים, אבל מצד שני יש שם איזושהי סתירה בתרבות, שבעצם אף אחד לא בא לממונה עליו ואמר, תקשיב, יש לך פשוט טעות בחשבון פה. כן, משהו כזה, זה היה עד כדי כך טעות כזאת של, רגע, המתמטיקה כאן לא נכונה, ואז היה להם אטום. אבל בגלל שזה תרבות היררכית, חזקה, ברמה של לא מי שהכי טוב במתמטיקה, יש לו את ה-say, אלא מי מפלגה החליטה שיש לו את ה-say, יש לו את ה-say, וכל מי שמלמטה מקשיב, מבצע ועושה, בלי בעצם להעביר ביקורת או להטיל ספק, הם לא הגיעו לאטום. זה דוגמה מעולה למה התוצאה של חברות פירמידה. עכשיו, בסדר, לא הגיעו לאטום, בסדר, אפשר לחיות עם זה, אבל יש דברים הרבה יותר גרועים. ניהול לא נכון של משאבים, ניהול לא נכון של אוכלוסיות. באופן כללי, לאורך זמן, גם עם הפירמידה ההתחלתית, באמת קבע את האנשים הכי טובים למשימה בכל מקום, זה מתפרק לאחר כמה זמן, כי יש איזו אידיאולוגיה או איזשהו רעיון שהוא מעל הכל, ואין תיקון, אין תיקון פנימי ואין תיקון בכללי, וזה מה שנקרא
פשוט תביא עוד אנשים, נגמר לך הכסף, תביא עוד אנשים. להיות עבדים, או לקחת להם רכוש, או לא משנה מה. משהו, תתרחב, ואז פשוט הפירמידה הזאת פשוט קורסת. מה ההבדל בין זה לחברה בריאה? כמו שאמרתי קודם, בכל מקום יש לא פירמידה אחת של כמה אתה מקורב לחמאס, ולפי זה נחליט איזה ניתוח קרדיולוגי עושים לאיזה מטופל, אלא לפי כמה טוב אתה ברפואה. וגם אז הרבה פעמים יכול להיות שמישהו מתפוס איזושהי טעות, כי זה קורה, לפעמים גם הכי טובים ביתנו ביום אחד מתעוררים, לא בדיוק במצב רוח להיות ראש הפירמידה והחוד הכי מחודד בקלמר. וזה בסדר. זה חברות שכאילו יש לך כמה היררכיות, ההיררכיה יותר גמישה, יש הבנה שבעצם גם מי שלמעלה הכי חכם בעולם יכול לעשות טעות. זה חברה שיכולה להיבנות ולבנות. בתרמיות פירמידה, בגלל מה שאתה מציע זה בדרך כלל מוצר חרא, הדרך היחידה לשכנע אנשים להצטרף זה להגיד, היי, אתה תוכל למכור את המוצר הזה לאנשים אחרים, ולהתעשר, וזה מובטח, רק פשוט כמה שיותר אנשים שתביא, ככה תהיה עשיר יותר, ואז כל האנשים שאתה מביא בעצם הם תחתיך, ואתה ראש פירמידה מקומית. כן, זה תרמית, זה חברות תרמית, אז איזה אידיאולוגיות מתאימות לזה? קומוניזם, נאציזם, אסלאם, וכו', וגם כתות, באופן כללי, כתות, סגורות, לא סגורות, יש כל מיני דרכים לתחזק פירמידה, כן, אבל בכל מקרה, לפעמים פירמידה יכולה לתפקד עד שהיא כבר לא. וכשזה משהו שהוא מאוד גורף או מאוד גדול, ככל שהוא נהיה יותר גדול, ככה הקריסה תהיה כואבת יותר. טוב, תודה שהקשבתם והייתם פה איתי, תעשו אהבתי, תשאירו תגובה, תספרו על איזה תרמיות פירמידה אתם מכירים, איזו אידיאולוגיה שאתם חושבים היא מתאימה לתיאור הזה. מחכה לקרוא את התגובות שלכם ותודה שהייתם פה. נתראה בפעם הבאה. ודרך אגב, תשתפו את הסרטון ותעשו סאבסקרייב. תרשמו לערוץ. תודה.